פרשה, פרשה ציצית, ויש לשאול מה זה עושה פה. חשוב מאוד, אבל למה במקום הזה? למה לא בהתחלת ספר במדבר, בסוף ספר במדבר, ומספר ויגש, לא יודע. מה זה קשור למה שקרה קודם, חטא המרגלים? למה דווקא פה? תשובה. חטא המרגלים הוא חטא נורא. החטא הזה אומר שעם ישראל לא מבין שהוא שייך לארץ ישראל. אז מה אם הוא לא מבין? הלך הכל. אנחנו עם או אוסף של אנשים? גם אוסף של אנשים. זה טוב מאוד. זה יפה מאוד. קבוצה של אנשים טובים, אידיאליסטים וכן הלאה. זה טוב מאוד. אבל זה לא עם. עם זה עצמאי. עם זה מדינה. עם זה ארץ. אפשר לו לדפוק את הדלת כל פעם. עם זה ארץ, עצמאות, צבא, זה עם. אז לא הבנו שאנחנו עם. במצרים לא היינו עם. גם עכשיו בגלות לא היינו עם. לא היינו עם מפוזר ומפורד עושה שייכים. עכשיו אנחנו חוזרים להיות עם. ויש שלא לדפוק את הדלת, ויש שלא מבינים מה זה עם. גם אז לא הבנו. אין טענות. אבל ככה עובדה. עובדה שלא מבינים מה זה עם. מה זה עם. אז צריך 40 שנה במדבר. קורס עם. עם זה גם מלחמות לפעמים. במקום 11 יום, שזה הדרך, צריך קורס עם 40 שנה. עם ועשך לגוי גדול, ונברכו בך כל משפחות האדמה וכו'. זאת אומרת, זה חטא נורא. שצריך לתקן. אבל אפשר לתקן. כי לא ייטוש השם עמו. השם לא יעזוב אותנו, אפשר לו לדפוק את הדלתות. השם לא יעזוב אותנו. גם אם אנחנו חוטאים, הוא לא עוזב אותנו. הוא אוהב אותנו. אנחנו חוטאים, אנחנו נענשים, ואנחנו קמים וממשיכים. ולכן, לכבוד הפיוס, מתנה, מצווה. לא זר פרחים או משהו כזה, מצווה. הוא נותן לנו מצווה במתנה. למה דווקא המצווה הזאת? יש הרבה מצוות. תשובה. המצווה הזאת היא, כמו שהסביר רבן רב צודה, המדים שלנו. וזה המדים של אדם ישראל. לא צריך חולצה מיוחדת, מכנסיים מיוחדים, אלא ארבע כנפות הבגד וצמצום. למה דווקא המדים כאלה? נראה. אבל קודם, אלה הם המדים. יש גם מדים. המדים מציינים זה הקבוצה שלי, אני מזדהה איתה, אני עולה. יש גם מדים, תת מדים. למשל, חרדים יש להם מדים, חולצה לבנה, בגדים חליפה, מגבעת. וזה מכריז, אני חרדי. וגם שם יש הבדלים. זה יש לו מגבעת. זה יש לו שטריימל, זה יש לו ספודיק,
זה יש לו כובע עגול, זה יש לו כובע עם הקצה הפנימי יורד, כמו שאצל חב"ד פנים דתיים שם כיפה סרוגה. יש שם כיפה סרוגה גדולה, כיפה סרוגה קטנה, כיפה סרוגה שחורה, זה סוג כיפה שחורה, כיפה לבנה עם ריק שורה אחת, זה קבוצה, וכן הלאה, הרבה הרבה מאוד קבוצות. ועכשיו כאן בזה אדם מכריז, זה הקבוצה שלי, חוט דק, חוט עבה, כיפה קדימה לראש, כמעט נופלת על הצד, כל זה מציין חולצת טריקו, חולצה מכופתרת, וכן הלאה, ג'ינס, לא ג'ינס, כן, זה אלה הם המדים שלו. גם לנשים יש מדים, אני לא יודע מה הם, הנשים יודעות. האישה הזאת היא לאומית דתית מהיישוב הזה, הרחוב הזה, הבית הזה, הקומה הזאת. הן מכירות את כל ההבדלים, אני לא יודע איך, מי זה נראה, כולם אותו דבר, אבל הן יודעות להבחין על פי סוג הבגדים. אז הבגד מציין, אלה המדים, גם הכהן יש לו מדים, גם הכהן הגדול יש לו מדים, אבל זה לא הנושא שלנו. אם כן, אתם לא מבינים מה זה עם ישראל, אתם לא מבינים שאנחנו עם ולא אוסף של ירידים, אז אני נותן לכם מתנה, מדהים. זה מדהים. ומה המדהים האלה אומרים? זה כולם יודעים, הורידתם אותו, הוסחרתם, רואים את הציציות, זוכרים את השם. כשיצאנו ממצרים גם קיבלנו מדים, תפילין. תפילין זה יותר גבוה, פה זה יציאת מצרים, מועד ב'. יצאנו ממצרים כדי להגיע לארץ ישראל, והוצאתי והצלתי והבאתי, נכשלנו. מועד ב', מועד א', קיבלנו תפילין, עכשיו קיבלנו ציצית. גם תפילין זה מדים עליונים שלנו, תיאורטית צריך ללכת עם תפילין כל היום, אבל אנחנו לא יודעים לשמר בקדושה ובהסר דעת. הסר דעת אין הכוונה שאסור לי להיות נגר, אבל אני לא יכול לומר בדיחות ושטויות, אז ככה אנשים לא יכולים לחיות. גם אסור לדבר על לשון הרע עם תפילין, ובלי תפילין גם אסור, אבל זה יותר חמור. ואנחנו יודעים לשמור בטהרה, אבל חיילי בר כוכבא הם לחמו עם תפילין. אחר כך האויב, כתוב בגמרא, עשה ערימות ענקיות של כל התפילין, איך התפילין לא חטפו מכות בקרב, היו להם תפילין גמישות, עם פלוק, עם פלוק. ידעו לעבד אורות בצורה כזאת שיהיה גמיש. אגב, גם ספר תורה של תימנים, יאו יאו, נכון? גמיש. לא גמיש עד כדי כך, אבל גמיש. ידעו. ולכן יש לו תפילין, לוחצים עליו, יורד, עוזבים, קופץ. אז אולי נחדש תפילין גמישות? בבקשה, תחדשו. דיברתי עם אנשים, תלמידי חכמים, מומחים בתפילין, אמרו לי, נכון, היו תפילין גמישות. אפשר לחדש. אחרת הוא חוטף
מכה בפינה, נופל הצבע, לוחץ, צריך שיהיה צמוד לראש. אבל התפילין זה ישר, והראש שלו עגול, אז מה הוא עושה? זה בולט פה, בולט שם. עשר תפילין קטנות, אבל תפילין קטנות זה קלף קטן. מאוד קשה לכתוב תפילין קטנות. יותר קל לכתוב גדולות, הבנתי. וכן, התפילין הם המדים שלנו. אדם יש לו עבד, הניח עליו תפילין, יצא לחופשי. זה סימן שהוא יהודי. מדים של עם ישראל. ומה התוכן של המדים האלה? כולם יודעים. השם ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והם שמעו את שם סותיי, הם יכולים לקדש ויקיע ביחד. זה המדים שלנו. עכשיו, מועד ב', מקבלים מדים נוספים, יותר נמוכים. כן? על המנשים לא חייבות בתפילין ובציצית ובכל המצוות שהזמן גרמה ובלימוד תורה. בלימוד תורה ישיבתי הכוונה, 10 שנים, 10 שעות. תשובה, אומר המהר"ל בספר דרוש על התורה, דיבור המתחיל ויהי בחודש השלישי, כי נשים הן יותר קרובות אל השם מגברים, וכל הנוטה אל הדבר בנקל ישיגהו. יש לה נטייה אל הקודש, אל הטהרה, יותר מהאיש. מה נעשה? נולדתם בצד הלא נכון. ואתה, אני מצאתי פתרון, התרתנתי, הרי אני נבריק, אה? אז זה בספר נשים שמחות, בסוף אני מביא בשם רבי קלונימוס בן קלונימוס, שהברכה שלא עשני אישה, זה ברכה ברוך דיין האמת. שלא עשה לי אישה. זה, כי צריך לברך, הוא אומר, צריך לברך את השם על הרעה כמו על הטוב. הוכחה, בתורה, בתנ"ך, יש אנשים, גברים, צדיקים ורשעים. נשים, אין רשעים. כן, או, זה... זה רש, רשתי, עתליה, כוזבי, כוזבי, גויה, גם זה רש, גם רשתי. אשתו של אחאב, היא זבל, אי של זבל, היא גויות וזה, אבל... נשים טובות, יציאת מצרים, בזכות נשים צדקניות. פורים, אסתר. חנוכה, בת חשמונאי, הרגה את האויב, את ההגמון, לא יודע איך קוראים לזה. לכן אישה לא צריכה, אבל יש פרס ניחומים. זה הברקה של הגר"א, אם אני זוכר טוב. דבר עם ישראל ואמרת להם כפילות, דבר אל בני ישראל ואמרת ועשו ציצית, אז אמרת יום יום שלם של נאור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. דבר אל בני ישראל ועשו להם ציצית.
ידוע. דיבור זה לגברים, אמירה לנשים. דיבור זה קשה, אמירה עדין. כה תגיד, כה תאמר לבית יעקב, עדינות. וכה תגיד דברים רש"י קשים כגידים לבית ישראל, לבני ישראל. אם כן, כה תאמר ועשו. מה זה עשו ציצית? לא צריך לעשות ציצית, צריך להטיל ציצית, לקשור ציצית, וקשרתם אותם. אלא אישה טובה את הציצית, אז היא עושה את הציצית, יש לה חלק בציצית. הרי ציצית זה לא סתם חוט, חבל, צריך תביעה מיוחדת, אז היא יכולה לטוות את הציצית. האם אישה יכולה להטיל ציציות? מחלוקת בשולחן ערוך, כן, לא, מה זה? להלכה לא, אבל אם היא עושה זה כשר. ללבוש ציצית, לא, אבל אישה יכולה לקיים מצוות עשה שהזמן גרמה. לאשכנזים מברכת, לספרדים לא. כמו סוכה, לולב, שופר, אז למה פה לא? שולחן ערוך, יוהרה. מה זה יוהרה? בעברית רעפתנות דתית. מה זה עברית מדוברת? דאווינים. הצגות, אבל הבתולה מלודמיר, כתבתי עליה ספר, כן הלכה עם טלית. נכון, יום אחד היא ראתה תלמידה עם טלית, נספה בה. אני, זה מיוחד. מיכל בת שאול עם תפילין, אז אולי אני אלך עם תפילין. גברת, את עוד לא מיכל בת שאול, אבל הבנות של רש"י הלכו עם תפילין. א', אתה עוד לא הבנות של רש"י, ב', אין לזה שום מקום. לא אצל רש"י, לא אצל תלמידי רש"י, לא בתוספות, לא יודע מי ימצא את זה. כן. אם הן עושות, לולב לא צריך בצינה. אם הן רוצות לעשות בצינה, לא ניתן להן מכות, אבל צריך לדעת. קודם אדם צריך לעשות מה שהוא חייב, אחר כך הוא עושה תוספת. ולא עושה תוספת ולא מקיים את העיקר. עיין, בריחו, סופר חובות על בבות. אדם חייב כסף, תראה, אני חייב לך כסף, הבאתי 3,000 דולר, הבאתי לך מתנה 50 שקל. לא צריך את המתנות שלך, קודם תחזיר לי את הכסף. אותו דבר. יש בזה עקמומיות גדולה, שאדם לא עושה מה שהוא חייב, אבל מה שהוא לא חייב הוא עושה, כי זה יותר נעים, יותר מלהיב. אישה באה אל הגריד סולובייצ'יק, אני רוצה ללכת עם טלית קטן. אמר לה, תראה, זה דבר חדש, לא הלכת עד עכשיו, צריך להתרגל בהדרגה. לכן תלכי חודשיים עם טלית קטן, בשלב ראשון בלי ציציות. טוב, הלכה. אחרי חודשיים הלכה לרב סולובייצ'יק, אמרה לו, זאת הייתה חוויה עצומה. אמר לו הרב סולובייצ'יק, טלית קטן בלי ציציות זה לא שווה כלום. אם כן, החוויה שלך לא הייתה חוויה הלכתית, אלא סתם חוויה. שלום גבר. אז לא לחפש חוויות, לעשות מה שחייבים, תגמור מה שחייבים. מידת חסידות, מסילת ישר, ספר המספיק לעובדי השם, הרבה ספרים זה כתוב. אם כן, מדהים. תפילין, מדהים, ציצית, וסחרתם. בעצם לפי זה, צריך ציציות בחוץ. מי שתמורה כועס על מי שמחביא את הציציות במכנסיים. ואם השם היה נותן לך אות כבוד, היית מחביא אותם?
אז זה עוד כבוד שהשם נתן לו. ספרדים, אשכנזים, בחוץ. ספרדים, מחלוקת. יש ויש. למשל, איזה ספרדים אומרים להוציא החוצה? הרמב״ם, ספרדים. כל מי שיש לו ציצית בבגדו, תפילין בראשו ומזוזה בביתו, לא במהרה הוא חוטא, כי יש לו הרבה מזכירים. אז כדי להזכיר זה לא בחוץ. רמב״ם, ספרדי. מי עוד ספרדי? רבי אברהם בן עזרא. הוא אומר, אנשים לובשים טלית בתפילה, ולא כל היום. הפוך! בתפילה הוא לא צריך לזכור את השם, הרי הוא עובד את השם. כל היום הוא צריך לזכור את השם. אז לזכור, לראות. רבי אברהם בן עזרא, ספרדי. עוד איזה ספרדי רזרבי. שולחן ערוך. בחוץ. אז מאיפה על הספרדים הגרילו בפנים? הארי אמר בפנים. טלית גדול אור מקיף, טלית קטן אור פנימי. אמר המגן אברהם, כן, טלית קטן בפנים, ציציות בחוץ. מסקנה ספרדים, יש שפוסקים בחוץ, יש שפוסקים בפנים. על מה דיברנו? אוריתם, אוריתם, לראות. וזוכרים את כל המצוות. לפעמים שואלים, ואם אני רוצה לעשות לעצמי תזכורת פרטית? בבקשה. אני רוצה לזכור שאני נשוי. בבקשה. תלך עם טבעת. אין חובה לאישה ללכת עם טבעת. הרי את מקודשת לי בטבעת זו. תודה רבה לטבעת, שמה בכיס. מוכרת עם הכסף, קונה חיתולים. אבל, אומר ספר חינוך, הולך עם הטבעת. זוכרת אהבת בעלה. אז גם הבעל רוצה ללכת עם טבעת, רוצה לסבור את זה יותר עם טבעת. הוא אומר, תראה, אני בצבא מלא בנות. רוצה טבעת, טבעת. אני באוניברסיטה, מה אני בנה? טבעת. הנזיר למד באוניברסיטה, שם על השולחן תמונה של ארוסתו, כדי לא להיקשר. אתה יכול, טבעת. לא תחת החופה לתת טבעת. הרב פיינשטיין דן, שאם האישה נותנת טבעת תחת החופה, יכול להיות שהקידושים לא חלים, כי זה סימן שהוא מתייחס לזה כסתם מתנה, ולא איזה דבר קדוש שלי. בסוף אומר הקידושים וחלים. הרבנים, הרפורמים באמריקה אומרים ככה, היא נותנת לו טבעת ואומרת לו, אני לדודי ודודי. אמרו הרבנים האורתודוקסים, אז כשהוא נותן לה גט, היא צריכה לומר, ברך דודי. טוב, אפשר. דוד המלך. הארצי הציל את השה. אחר כך שאכלו את השה, הוא עם האור עשה לעצמו חגורה ולבש אותה כל החיים כדי לזכור את הנס שהשם עשה לו. לא זוכר איך מוכיחים, כי כתוב שה וקריקטיב זה, שה זה. השה שימש לו לזה, תזכור. אפשר. אז יש זכר פרטי. הטבעת שלו שהוא נשוי, החגורה שזה. כן, הוא רצה לשאול שאלה. כותנה או צמר? מה זה קשור לנושא? צמר זה מדאורייתא, כותנה מחלוקת עם זורייתא רבנן. עדיף כותנה, עדיף צמר. אפילו אנשים לא אוכלים צמר. מגרד, מזיע. יש רבנים פסקו, מי שהולך עם צמר בקיץ ומזיע, פטור מציצית, כי זה לא בגד.
בגד זה או לחמם בחורף, או לקרר בקיץ, או צניעות, או... אבל פה זה כלום. שלא ילבש. אבל זה חידוש גדול מדי. בריסק אומרים, שבת, בלי תלית קטן. זה לא בגד. בימינו זה לא בגד. ברשות הרבים. פה היה הרב יוסף סולובייצ'יק מבריסק, שבת הלך בלי תלית קטן. כי הוא לא שמח לעירוב. יום אחד התפלל באיזה כנסת חרדי, מישהו אמר לו, למה אין לך ציצית? זה אנשים שלא דוחפים את האף. אז הוא ענה לו, למה אתה שואל? הוא אמר, מעשה רב, אמר, כשאני אהיה רב שלך תשאל. איזה חצוף. הוא אמר, שימוש תלמיד אחד, אני לא זוכר מה הוא ענה. איזה חצוף. מה זה מעניין אותך? הוא הולך בלי ציצית. במרוקו הלכו בלי תלית קטן. כי יש פה י' כ' ו' כ'. אסור להיכנס לשירותים, אז כל פעם מזיעה ועוזיעה וזה, לא הלכו, גם רבנים לא הלכו. הגיעו לארץ, רבנים מסכנים. לא רק שצריך ללבוש טלית, טלית קטן מצטמר, אלא מעיל חם, וזה הכל חם, צער בעלי חיים. זה במרוקו, מה זה? ג'לבי, יודעים מה זה ג'לבי? כזה, דק, לבן, זה נקרא ג'לביה. יש פה מישהו ספרני? תסבירו לו, ונראה עם פנים של אשכנזי שליטה. בקיצור, מה זה ג'לביה? מה זה פה? בגדים, ילדים בית ספר, ממלכתי דתי, ממרוקו, הוכחו לארץ עם טלית קטן. אבל בשביל מרוקו לא חובלים. יודעים, המורה היה אומר לו, מה שלומך כדי להרגיע את זה? טוב, אבל כבר יצאנו ידי חובה הגנה על הספרדים. אתמול, עכשיו יצאנו חובה היום. כן, כן, הוא שאל על הצמר. יותר טוב. צמר, אבל לא, לא חייבים. עכשיו יש גם צמר, דק, שלא מזיעים וכן הלאה, אבל... זה עניין אישי. ותודה. גם תלית גדול, אותה שאלה, מצמר, לא מצמר. אם כן, הציציות, זה המתנה. שקולה מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. גם ארץ ישראל שקולה כנגד התורה כולה. יש כמה מצוות שקולות כנגד כל התורה כולה. אז יש פה... סיבוך מתמטי. לא. כל אחד שקול מבחינה מסוימת. שבת זה כללי. לפני זה, ארץ ישראל זה כללי. שקולה מצוות ישראל. שקולה שבת. שקולה עבודה זרה וכן הלאה. וגם ציצית זה שקול. כל אחד שקול מצד אחר. ציצית זה שקול. כי הוא זוכר את כל המצוות. היה איש בגמרא, הלך אל אישה פרוצה, התפשט, הציציות היכו לו על הפנים, קם והלך. יכול להיות שזה משל, שהוא ראה אותם. זה תירוץ לספרדים. איך אתה מקיים, הוריתם אותו אם הם בתוך המכנסיים? כשהוא הולך לחתור, אז הוא רואה. הוא לא כל היום הולך לחתור. כשהוא הולך לחתור, זה מכיר אותו. ואם הוא אף פעם לא הולך לחתור, נוצא שהוא יוציא כסף לשווא. יהיה רצון שכולם יוציאו כסף לשווא. בסדר? יצאת בזול. אם כן, זה מצווה כללית. כל הפרק הזה הוא מצווה כללית. חז"ל אומרים, למה קבעו
את זה כאן. הפירוש של המכבות. כן. פרשה ראשונה כתוב בפנים. ודיברת בם. פרשה שנייה גם כתוב. אבל למה פרשה שלישית? מה היא עושה פה? תשובה. אומרים חז"ל, כי יש שם חמישה דברים. יש גרסה חמישה, יש גרסה שישה. וכל השישה או החמישה בנויים על אותו יסוד של המטרה הכוללת. אדם בחיים, הוא מפוזר בין מיליון דברים, מיליון חובות, מיליון עיסוקים, הוא מתפורר. צריך מטרה כוללת שמכוונת את הכל. הרמב״ם, שמונה פרקים, פרק חמישי, כמעט מתעלף ממאמר חז"ל. וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. בחמש מילים הם סיכמו מה שפילוסופים כתבו, ספרים שלמים ולא השלימו. אדם, מטרה אחת לכל החיים שמנקזת את הכל. וזה מה שיש בפרשת ציצית. הדבר הראשון, ציצית. לזכור את הכל, לזכור את השם. ציצית דומה לים, הים דומה לרקיע, הרקיע דומה לכיסא הכבוד. הוא זוכר. שני, יציאת מצרים. תזכור שיצאת ממצרים. תזכור ששם היית עבד לשחיתות ולקלקול. עכשיו אתה היית עבד השם. זה תוכן החיים, עבד השם. זה כולל את הכל. דבר שלישי, עול מצוות. מוסר תקוע מצוות. נכון. זה תוכן כל החיים. אני מקבל עול מצוות. מינות. ולא תטורו, אחרי לא אבכם, אחרי נכם. כל מיני מחשבות של רשות, של כפירה, שמבלבלות את האדם. לא. לא תטורו. מטרה כללית בחיים. חמש, הרהורי עבירה. לבבכם, עיניכם, אשר אתם זונים. לא. תמחוק הרהורי עבירה. ואם בא הרהור עבירה, תראה בו בטווח אפס. אל תיכנס איתו למשא ומתן. על המקום. תחסל אותו. היו אנשים כשבא הרהור עבירה, היו צועקים, נח מפה. אל תעשו את זה פה בבית המדרש, פסיכולוג. היו אנשים כשבא הרהור עבירה, היו עושים ככה לנצח. כאילו לא הוריד אותו. רבי משה קורדובר, בלילה, היה כותב פירושו על ספר הזוהר, כשבא הרהור עבירה, היה שורף אותו בשם המפורש. טוב, זה לא. מדרגה שלה. הרהור עבירה, מיד יורים, כמו על מחבל, כמו שצריך. דבר אחרון, הרהור עבודה זרה. כל מיני אידיאולוגיות מושחתות עבודה זרה. הרמב״ם אומר, ללחוץ. עבודה זרה, פרק ב' הלכה ב', הלכה ג', אל תחשוב על הנושאים האלה. לא, זה כדי להתעניין, אל תתעניין. זה כדי להילחם, אל תילחם. ולא רק עבודה זרה, גם כל מיני השקפות עולם. עזוב, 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 עזוב. שישה דברים שכל אחד הוא כללי.
בשיאו, מילתא דבדיחותא. הרצל אמר לסגנו וולפסון, לקונגרס השני בבאסל, דגל, סר דגל. גם הרצל הרעיון דגל שבעה כוכבים נגד שבעה ימי השבוע. דגל. זה לא דבר חשוב, אבל זה דבר... שבר את הראש. נכנס לבית הכנסת. ראה תלית. אמר, זה יהיה הדגל שלנו. זה התלית. עם הפסים הצהובים ועם המגן הנביא. כנראה תלית ספרדי, היום כבר דיברנו על ספרדים, כי אשכנזים הולכים עם שחור, ספרדים כחול. אבל אם אשכנזי רוצה ללכת עם כחול, הוא אדום, הוא ירוק, הוא זהב, לא אכפת. אם כן, הדגל של מדינת ישראל זה תלית. תשובת הרב משה פיינשטיין, האם מותר שיהיה דגל ישראל בבית הכנסת? חלילה, הוא אומר, דגל ארצות הברית כן. לא, דגל ישראל. כי זה כפירה. זה כפירה? תלית זה כפירה? אמנם אומרים שהרב פיינשטיין לא חזר בו משום דבר, רק מזה הוא חזר בו. איזה רב אמר את זה? הרב אהרון רקפת. בשם הנכדים. אז למה הוא לא מחק? הרב פיינשטיין, גם כשהוא שינה ים שני דתו, לא היה מוכן. אין לו סברה כזה, אז הוא סברה כזה. קושיה, כן. מה הדבר הרבים? אתה חושב שאני זוכר? אז אני קורא כל זה מעולת ראייה. אבל איזה עמוד בעולת ראייה. זו שאלה טובה. עולת ראייה, עמוד רש נון בית. הדבר הרביעי, מינות. מינות זה נצרות. הנצרות זה אידיאולוגיה שמוחקת את המצוות. כל מחיקת מצוות בעם ישראל נמחוק למרצה, לשביש ולרבייה, נמחוק מעט, נמחוק הרבה. זה השפעה נוצרית. שונה קבצים הרש למתת, הרס אמינות, ביטול מצוות מעשיות, שטחיות, הדרכים, איזה חוויות, קושיה על הטלית. אבל קודם אמרנו שטלית בלי ציצית זה לא שווה. מדינת ישראל זה טלית בלי ציצית. איך אני מדבר כמו חרדי? תירוץ. אומר הרב קוק, תיקון המדינה בכלל מתאים לבחירות וכולו, הוא מכלל הופעת הקודש יותר עליונה, שמפני רוב קדושתה אינה יכולה להיות מוארת בגלוי באור תכוני שיש לו צורת קודש בולטת. כלומר, קדושת המדינה זה דבר כל כך עליון, כל כך מופשט, שאי אפשר להגדיר. אבל האור נטוי בה, ספוג אור, ואימה, בה ואימה, כסלמה, כמו בגד. המדינה זה קדושה, אופפת אותנו כמו בגד. וקצוות האצילים, הציציות, היוצאים עם אלה, פרטים מעשיים לשם תיקון המדינה והבריאות בתור מצוות, הרי כמגרח הציצית. המדינה זה הטלית, המצוות של המדינה זה הציצית. אבל המצוות של המדינה בנויות על הקדושה של המדינה. אם אין למדינה קדושה, אז אין לחמה וכל המצוות. הציצית מביאה לידי גילוי קודש את כל האור המסותר בכל הטלית כולה. מרוב גילויו והופעתו. כלומר, אם לטלית לא הייתה קדושה גנוזה, מה זה מועיל שאתה שם ציצית?
אז המדינה, יש קדושה גנוזה. ואחר כך, על המדינה הזאת, צריך לשים ציציות. איזה ציציות אתה מציע? ש"ס, פוסקים, דגל התורה, הציונות הדתית, יש עוד? ועוד, כמו שאומר הפוסקים, ועוד. זה הציציות, אבל זה מטריד מהקדושה הגנוזה. החרדים לא קולטים מה זה הקדושה הגנוזה של המדינה. חושבים, יש מדינה, ארגון של אנשים. לא נכון. חוזר למה שאמרנו בהתחלה, המרגלים וכו'. פעם פגשתי אומן דתי שמלמד אומנות, שכחתי איפה, במכללת אמונה, יש שם מחלקה לאומנות. הוא אמר לי שלכבוד ארצות הברית 200 שנה ביקשו ממנו יצירה אומנות. הוא אמר, כיוון שארצות הברית זה מרוב, זה מלבן, הוא ישים ציציות לארצות הברית. ראיתי את התמונות. אז בפינה עולות ציציות רחבות, טובלות בים, בר בפינות. בפינה הצפון מערב יש אינדיאנים. האינדיאנים מאוד התעניינו בטירוף דעת של האשכנזים. מעניין מאוד. אבל הוא טעה. לארצות הברית אין קדושה. אבל זה נקרא ארצות הברית. זה נקרא אמריקה. אמריקה, אמריקה. אין קדושה ספוגה במדינת ארצות הברית. פה יש קדושה ספוגה. זה לא עוזר הציציות שהוא עשה שם. טוב, עד כאן בעזרת השם.